שלום לכולם, היום אנחנו נעשה שיעור בנושא של אסטרטגיית טרום קריאה. מה שזה אומר זה שאנחנו נלמד שיטה איך בעצם להיעזר במידע שיש לנו בטקסט לפני שאנחנו בכלל מתחילים לקרוא אותו. אנחנו עושים את זה בעצם כהכנה לשיעור היסטוריה שיהיה בשיעור הבא, כשאנחנו משלבים בעצם שיטות להבנת הנקרא תוך כדי. אז בעצם אנחנו נתחיל תמיד מהקריאה של הכותרת הראשית. תמיד שיש לנו טקסט, אנחנו רואים שיש לו כותרת ראשית בהתחלה, אנחנו תמיד נתחיל בלקרוא אותה. לפני שאנחנו נמשיך בכלל לקרוא את הטקסט, אנחנו נעצור ונשאל את עצמנו מה ניתן ללמוד מהכותרת. ננסה תמיד למצוא לפחות שתי עובדות שניתן ללמוד מהכותרת שאנחנו קוראים. אם אנחנו מתקשים אפשר לנסות למצוא לפחות עובדה אחת, אבל בדרך כלל יהיה אפשר למצוא קצת יותר. את המידע שלמדנו נכתוב בצד או ליד הכותרת או במחברת. אני ממליצה לכם כהכנה לשיעור לכתוב במחברת. בשלב השני אנחנו בעצם, לפני שנמשיך לקרוא את הטקסט, נעבור ונחפש את כל כותרות המשנה ונקרא אותן. אבל מה זה בעצם כותרת משנה? לאורך הטקסט יש לנו הרבה כותרות קטנות, בדרך כלל הגודל שלהן, הפונט קטן יותר מהגודל של הכותרת הראשית, והן ככה קצרות יותר מהטקסט, בולטות, ובעצם אנחנו נעבור ונקרא כל כותרת משנה, ונשאל את עצמנו שוב שאלה דומה, מה ניתן ללמוד מכל כותרת משנה? ובכל כותרת משנה ננסה למצוא לפחות עובדה אחת שאנחנו יכולים ללמוד, וגם אותה נכתוב או על יד הכותרת או במחברת. כמו שאמרתי, אני רוצה שתכתבו במחברת. אחר כך אנחנו נעבור להתבוננות בעזרים ויזואליים. מה זה בכלל אומר? מה זה בכלל עזרים ויזואליים? בכל טקסט, כמעט בכל טקסט, יש לנו איזשהן תמונות להמחשה, מפות, ציורים, תרשימים. מה זה תרשימים? למשל גרפים, עמודות שבאות בעצם להעשיר את המידע ולעזור לנו להבין אותו קצת יותר. אז בעצם עוד לפני שאנחנו קוראים את הטקסט עצמו, אנחנו יכולים להסתכל על כל ציור או תרשים וללמוד ממנו. ואנחנו נשאל את עצמנו בעצם מה התרשים הזה מלמד אותנו. איזה מידע אנחנו יכולים ללמוד מהאיור או מהתרשים. ושוב, אנחנו נכתוב במחברת את מה שאנחנו יכולים ללמוד מהתרשים. אם זה קשה לנו, אנחנו יכולים קודם כל לתאר מה רואים בתרשים, ואז לנסות באמת ולהבין מה אפשר ללמוד מזה, על מה אנחנו גם חושבים שיהיה בטקסט. בשלב הבא, בעצם אחרי שעברנו על הכותרת הראשית, על כותרות המשנה ועל כל התמונות הנלוות, אנחנו כבר יכולים לשאול את עצמנו איזושהי שאלה כללית. מה לדעתנו יהיה כתוב בטקסט שעוד מעט נקרא? על מה הטקסט יספר? ומה שאנחנו נעשה זה שאנחנו נכתוב השערה. השערה זה בעצם מה אנחנו חושבים שיהיה כתוב. אוקיי? אנחנו בעצם נעזר במידע שכתבנו שאנחנו לומדים מהכותרת, במידע שלמדנו מכותרות המשנה ומהאיורים, ונכתוב איזושהי פסקה קצרה, אוקיי? ותהיה מנוסחת בצורה למשל כזאת, בטקסט שלפנינו אני חושבת שיהיה כתוב שכך וכך וכך, וזאת לפי שבכותרת למדתי שכך כתוב ובכותרות המשנה למדתי אחרת. בעצם ממש בקצרה במספר שורות נסכם מה למדנו. עכשיו אני רוצה שקצת ננסה להבין למה זה בכלל חשוב שנעשה את זה. הרי פשוט אפשר להתחיל לקרוא את הטקסט. אבל מה קורה? הרבה פעמים אנחנו קוראים טקסטים ולא מצליחים להבין אותם. אז בעצם אסטרטגיה של טרום קריאה זה בעצם שיטה שאנחנו בעצם נעזרים בה ללמוד מידע מהטקסט עוד לפני, טרום זה לפני, עוד לפני שאנחנו בכלל קוראים את הטקסט. אנחנו יכולים בלי לקרוא את הטקסט ללמוד הרבה מאוד מידע. למה זה בכלל טוב? בעצם מה שזה עושה זה עוזר לנו להכין את עצמנו לקראת הקריאה. אנחנו נבוא לקרוא את הטקסט שכבר יש בידינו ידע
על מה בערך הולך להיות כתוב. ואז בעצם אנחנו באים מוכנים, אנחנו יודעים על מה יהיה מדובר, ויהיה לנו הרבה יותר קל להבין. זוהי בעצם שיטה שאנחנו נעזר בה בכל פעם שאנחנו בעצם נתמודד עם טקסט. כל פעם שיהיה לנו משימה על טקסט, אנחנו נתרגל את האסטרטגיה של טרום קריאה ונכין את עצמנו לקריאה. עכשיו אני רוצה, תסתכלו בשקף הבא, אתם תקבלו גם את השקף הזה, שבעצם כאן יש משימה של תרגול, אנחנו נתרגל את האסטרטגיה של טרום קריאה על החומר של הלימודים שלנו בהיסטוריה. אוקיי? ומה שאני רוצה שאתם תעשו זה שתקראו את ההנחיות הבאות, אוקיי? את כל השאלות, ותענו עליהן. אם תשימו לב, אלה לא שאלות על הטקסט עצמו, אלא שאלות על הכותרות, על האיורים, על התמונות, אוקיי? ואנחנו נשאר בעצם על מה הטקסט יהיה כתוב. ובשיעור הבא אנחנו בעצם נעבוד באמת עם הטקסט עצמו, כשאתם כבר תגיעו מוכנים וכבר בערך תדעו על מה יהיה כתוב הטקסט, ולכן תבינו אותו הרבה יותר טוב. שיהיה לכם בהצלחה, ואם יש שאלות אתם תמיד מוזמנים לשאול.